שלום לכולם, אנחנו ממשיכים, הייתה לנו פה הפסקה מבחינת השיעורים בספר יחזקאל, ואנחנו ממשיכים היום את הפרק שעמדנו ועצרנו, וזה הפרק למד ח'. הפרק הזה, מה זה אקטואלי היום? עכשיו אתם תבינו במה אני מדבר. זה הפרק שגם פרק אחריו, שהוא מדבר על גוג ומגוג. עכשיו, מי זה גוג ומגוג? אנחנו נראה תכף. ויהי דבר אדוני אליי לאמור. זה עוד נבואה ליחזקאל, ואנחנו נראה בהמשך שהנבואה מדברת על העתיד הרחוק. בן אדם, שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל והנבא עליו. אז כמובן אנחנו, כן, בן אדם, זה בעצם התחלה רגילה, כן, סטנדרטית אצל יחזקאל, שים פניך אל גוג ארץ המגוג. וזה למעשה שיחזקאל צריך לפנות אל בכיוון של ארץ גוג ומגוג, ומתוך מה שכתוב כאן אנחנו רואים שבעצם גוג זה שם של המלך וארץ המגוג זה שם של המדינה או שם של משפחה. עכשיו מבחינת מי זה גוג ומגוג, עכשיו אנחנו נדבר על זה בנפרד. שימו לב מה שאני אומר לכם ומאיפה שאני לוקח את כל הדברים האלה, כן? אנחנו ניקח את הכתב יד, כן? כתב יד של ספר העושר לרבנו יעקב בן ראובן, וכאן אנחנו רואים גוג שם המלך ומגוג שם משפחה, זה מה שאני אמרתי. עכשיו נשיא ראש, כן? עכשיו מענה נשיא לרוסיים, שימו לב מה כתוב פה, כן, כתוב פה נשיא לרוסיים, אז אני גם מגדיל את זה, כן, נשיא לרוסיים, זה מה שאנחנו רואים בעצם מה שקורה היום, כן, והיום בפוליטיקה, כן, בכל העולם, בעצם עוקב עכשיו מה שקורה באוקראינה, אבל זה למעשה מה שהנביא אמר, כן? מענה נשיא לרוסיים. ושימו לב שלמעשה בתרגום, לא בתרגום, כן? בהדפסה של הספר הזה, כן? הספר הזה, כאמרנו, יצא להדפסה בצורה של מבחר ישרים, כן? מבחר ישרים זה ההדפסה. ושימו לב שכאן, איפה שכתוב לרוסיים, המוציא לאור עקב צנזורה, כן, לא התפיס את זה נשיא לרוסיים, כתוב נשיא לעקומז, נשיא לעקומז, זאת אומרת כל אותם דברים שהיו לפני כן, נשיא ראש מענה נשיא לעקומז, כן, זאת אומרת שהוא לא כאילו מפחד לכתוב נשיא לרוסיים, כי למעשה היה נמצא במדינה של ממשלת רוסיה, כן, ממשלת רוסיה, ולכן בעקבות הצנזורה, אז הוא לא הדפיס את מה שכתוב פה בכתב יד. אז אנחנו מבינים כאן שלמעשה רבנו יעקב בן ראובן מפרש את מילה גוג, שזה נשיא לרוסים, לרוסים, אולי זה היה פוטין, מה אנחנו נראה בהמשך. שמם בלשון הקודש, כן, שמם בלשון הקודש, וראש משך זה קורוסקיים, קורוסקיים, צריך לבדוק אם יש בה איפשהו בהיסטוריה שם שבט כזה או שם משפחה קורוסקיים, ותובל היא שקלביניה, כן, שקלביניה,
אותם שמות מופיעים גם במודפס, כן? בספר המודפס, אומנם בלי ניקוד, הנה קורוס קיים, ותובל היא שקלביניה, כן? אומנם זה לא מנוקד פה, לכן יותר טוב לעבור בצורה של כתב יד, שפה לפחות מופיע הניקוד, ואנחנו יכולים לקרוא את זה נכון, כמו שהתכוון המחבר, קורוס קיים ושקלביניה. אז זה בעצם שם משך, כן? ראש משך זה קורוס קיים, ותובל היא שקלביניה. ואנחנו ממשיכים עם המקור. אז אנחנו בינתיים נקבל איך שאמר, איך שתרגם ופירש את זה, רבנו יעקב בן ראובן בספר העושר, את השמות שלהם, והיא נביאה עליו. כן, עכשיו זה נבואה שהיא צריכה לבוא על המלך הזה ועל המדינה הזאת. ואמרת, כן, ואמרת מה שאתה צריך להגיד, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך גוג נשיא ראש משך ותובל. אנחנו מבינים בעצם מזה שגוג הוא נשיא וראש של גם משפחות של משך ותובל, כן? אמרנו שיש אומנם את השמות של מדינות או משפחות נפרדות, כן, אבל למעשה אנחנו רואים פה שהגוג הוא יהיה נשיא של גם של מדינות משך ותובל. ושוב אבטיחה, ונתתי חיים בלחייך, והוצאתי אותך ואת כל חיליך, סוסים ופרשים לבושי מכלול כולם, קהל רב צ'ינה ומגן טוב עשה חרבות כולם. כן, אנחנו נראה שלא רק משך ותובל, אלא גם פרס, כוש, ופוט, איתם כולם מגן וחובה. כן, זאת אומרת שלמעשה, גוג הוא יקבץ צבא גדול, שהוא יכלול גם את הסוסים ואת הפרשים, כן, לבושי כל מיני צבאות למיניהם, לבושי מכלול כולם, אנחנו עוד נעבור על זה, אבל בואו בינתיים נעצור כרגע על מילה ושוב אבטיחה. ושוב אבטיחה, אנחנו נראה עכשיו שני פירושים. אז פירוש אחד, למעשה זה גם כמו שמופיע בספר העושר, שאנחנו ראינו אותו לפני כן, אז הוא גם מתייחס למילה ושוב אבטיחה, שזה פה, כן, ושוב אבטיחה, זה ישוב אל השארית אשר נמלטו ממחנה מלך הצפון, כן, מלך הצפון, וכאן הכוונה, כמו שובב, אני הקטנתי אותך, הקטנתי, אני אקטין אותך מכל הצבא שישאר לך מ... צבא של מלך הצפון. ודברי אחרים הוא מלשון משוחה, כן? משוחה או משובה, כן? משובה. ומענה יחשוב כמחשבות אשר יאחרוהו, כן? יאחרוהו. הקטון אתה, כן? סליחה, זה לא הקטון. בואו נעבור לבשורה מודפסת, כאן זה יותר ברור. עכשיו יש לנו, אמרנו, שוב הבטיח הזה ישוב אל השארית אשר נמלטו ממחנה מלך צפון, ודרך דברי אחרים, פירוש אחר הוא מלשון משובה, כן? הוא מענה, יחשוב במחשבות אשר יאבדה. אוקיי, בואו שימו לב מה קורה לנו עם פירוש של הספר לשפה קראית. אז יש לנו פה גם אופציה נוספת, וזה מה שאני אמרתי, ושוב אבטיח, אז אני נמצא פה,
זה הופתיר מן סנה. זאת אומרת, אני אקטין אותך. אקטין אותך, דברי מן קר מקלר יאנה קלרינה. טוב, אני אתן אותך עם הקרס, כמו דג שנתפס בחכה, בעצם הקרס הזה הוא יתפוס בעלי חיים שלך. דת שגרי מן סנה, דה ג'ומלה צ'רי ויני, אטלר דה איספחילר, תוגל כשי לילר, ג'ומלה לרי, קיופ איין קלקן בילן, דה תו גירה קלקן בילן, תוטוף צ'לר, קליצ'לר, ג'ומלה לרי. אוקיי, מה בעצם פה מעניין? אז אמרנו, המעניין פה כאן בפירוש הזה, כן, שקודם כל אופטירמן, כן, זה המילה שאמרנו שהיא מילה שמפרשת למעשה בצורה קצת שונה, את המילה ושוב הבטיחה, כן, ושוב הבטיחה, מה שראינו באוריגינל, במקור. אז ככה אנחנו מבינים עכשיו יותר, ושוב הבטיחה ונתתיך חכים בלחייך. חכים זה בעצם הקרס הזה של חכה שתופס אותך. שימו לב, זה מזכיר לנו את מה שנאמר בנבואה נגד מצרים, כן? ששם שם הנביא מדבר על מצרים כמו תנין, תנין שגם תופסים אותו בחכה. אז גם פה משהו דומה, ולמעשה גם שם מדובר על זה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותו מהמדינה שלו, מהארץ שלו, כדי שהוא יילחם לחוץ לארץ, כן? ובאמת זה מה שקרה כאשר הוציא אותו ונלחם בקרקמיש, כן? קרקמיש ששם הוא נוצח על ידי מלך בבל. והוצאתי עודך ואת כל חיליך סוסים ופרשים, כן? גם פה, כמו מה שהיה כתוב על מלך מצרים, כן? זה יקרה גם על מלך גוג, סמגוג. אנחנו רואים באפשרותנו ללמוד מהעבר מה שבעצם קרה בעבר כבר עם מלך מצרים, אנחנו יכולים לייחס את זה ולעשות הקבלה גם למה שיקרה בעתיד עם מלך גוג. לבושי מכלול כולם, כן? לבושי מכלול כולם. מכלול, מילה מכלול, שזה מכלל יופי, כן? יופי, הבגדים הטובים ביותר, כן? הבגדים הטובים ביותר, הדברים הכי טובים מה שהם לובשים, כן? שימו לב איך זה מתורגם פה בעצם בשפה קראית. אטלר דברימין, קרמקלר, טוב, זה היה. תוגלקי ישלילר, כן? תוגלקי ישלילר, זאת אומרת, מלובשים סוף הדרך, כן? סוף הדרך, כמו שאומרים בסלנק היום בשפה העברית. ג'ומלה דרי, מלובשים סוף הדרך, כן? אז זה בעצם אפשר לתרגם את זה בצורה כזאת גם את המילה מכלול, לבושי מכלול, כולם, קהל רב, צ'ינה ומגן. כן, אנחנו רואים שזה בעצם קהל, מחנה מאוד גדול, שהוא משוריין בצ'ינה ומגן, אז זה בעצם שני סוגים של מגן. הצינה, אמרנו, פעם דיברנו על זה, כן, לצנן, שזה בעצם המגן הכי ארוך, שהוא באורך של גוף, כל גוף האדם, ולכן הוא מצנן. והשני זה מגן, שהוא מגן יותר קטן, שהוא מיועד להגנה מפני החרב, כן? החרב, מי שנגיד מתנפל עם החרב, אז הוא בעצם שלט יותר קטן, וצ'ינה הוא כנגד החיצים, כן? שיורים.
תופסי חרבות כולם, אז כולם הם תופסים את החרבות. ופה יש לנו את ההמשך, פרס, קוש ופוט, איתם כולם מרן וחובה. שימו לב שהצבא הזה הוא לא יהיה הצבא של גוג, כן? הוא לא יהיה חד גווני, חד גוני, אלא יהיה גם כן, שהוא יכלול גם עמים שונים, כמו פרס, קוש ופוט, איתם, גם פוט, זה מזכיר לנו פוטין, אבל למעשה פרס, קוש, הנה אנחנו רואים היום בצבא של רוסים, יש גם צ'צ'נים ויש גם שם צ'צ'ניה וכל מיני עמים אחרים שהוא מביא איתם, הוא מגייס בצבא שלו, אז אולי הוא מתייחס גם אליהם. גומר וכל אגפיה, בתוגרמה ירקת את שפון ואת כל אגפיו עמים רבים איתך. כן, עכשיו גומר, גומר זה גם שם של העם, כנראה שהוא גם יהיה בתוך הצבא של גוג, וכל אגפיה, כן, כל, וכל אגפיה, שזה בעצם כל צ'ריבלרי, כן, כמו דג'ומלה צ'ריבלרי, כל הצבאות, כן, אם אנחנו נתרגם את זה כבר משפה קראית, אז אנחנו בעצם ג'ומלה צ'ריבלרי זה בעצם כל הצבאות שלו, בית תוגרמה, כן, תוגרמה זה הטורקים, הטורקים שלמעשה יש גם היום בצבא של פוטין, נגיד את הצ'צ'ניה זה פרס, כן, יותר קרוב פרס, ותוגרמה זה הטטרים, כן, יש גם גדודי טטרים מקזאן, כן, קזאן שם, אז יכול להיות שהוא מדבר על זה. ירקתי צ'פון, כן, ירקתי צ'פון, שזה יש גם עמים צפוניים, כמו יקוטים שם, בצפה של פוטין, ואת כל אגפיו, כל הצבאות שלו, עמים רבים איתך, הרבה עמים שיבואו איתו. היכון והכן לך, אתה וכל קהליך, הנגהלים עליך, והיית להם למשמר, כן? היכון והכן. אז יש לנו פה גם היכון שזה עומד, שפועל עומד, שאתה גם צריך להתכונן בעצמך, ואכן שאתה גם צריך להכין את האנשים האחרים. היכון אתה בעצמך, והכן את מחניך שהם המחנות הצבא שלך, כן? אמרנו עומד ויוצא. אתה וכל קהליך, עכשיו זה אתה, זה היכון, אמרנו שזה לעצמו, והכן לך, שזה את כל קהליך הנגהלים עליך, כן? אז אתה צריך גם להתכונן בעצמך, וגם להכין את כל המחנות שלך, והיית להם למשמר, והיית להם למשמר שכי יהיו כולם תחת ידיך, כן? שאתה בעצם צריכים להשתלט עליהם, שיהיו לך למשמר וישמעו לך. מימים רבים כי פקד באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים הוצאה ויישבו לבטח כולם. עכשיו, מימים רבים תיפקד. מימים רבים, שמזמן משה רואינו, כן, עליו השלום, שזה הרבה זמן שעבר, תיפקד, הנה שעה שתיפקד ותבוא כאשר אמרו הנביאים, כן, שהיא תזכר ותיפקד, ותזכר כמו שאמרו הנביאים עליה. באחרית השנים, כן, באחרית השנים תבוא אל ארץ משובבת, כן, אנחנו מדברים פה
על העתיד רחוק, שזה אחרית השנים, אחרית הימים, כן? שזה עדיין לא הגיע הזמן, תבוא אל ארץ משובבת, כן? ארץ משובבת. שימו לב מה שאנחנו דיברנו למעלה על פועל, על הפועל ושובבתיך, כן? ושובבתיך, אז אנחנו רואים פה מילה שהיא בנויה למעשה מאותו השורש. ואז אמרנו איך אנחנו מתרגמים את המילה הזאת, כמו שאמרנו דברי אחרים, לשון משובה, כן? יחשוב, משובה זה למעשה שחטאה, כן? חטאה, חזרה מהדרך הישרה לדרך הרעה, אז זה בעצם משובה, ויחשוב במחשבות אשר יאבדוהו, כן? אז ככה בעצם ארץ ישראל, בגלל שהיא חטאה מימים הקודמים, משובבת מחרב. גם אפשרית, יש פה אפשרות של התרגום השני, כן? תרגום השני, כמו שאנחנו ראינו בפירוש לשפה קראית, ואמרנו ששם זה להקטין, כן? להקטין, וככה אנחנו רואים גם פה, הנה מימים קופ קונלרדן סאגנלרסן אק אחרנדה, אחרנדה אול ילרנן קלרסן ירגיה אופנהן קלצ'טן, כן? אופנהן קלצ'טן זה בעצם שהיא מוקטנת, כן? מוקטנת הוא קטנה מהחרב של האויב, אז פה בזה משובבת מחרב, מתורגם אופנגן קלצ'טן, מעמים רבים שופ לנגן קופ אולוס לרדן, על הרי ישראל זה תהלרי אסטניה ישראל נין, אשר היו לו חורבה תמיד, כי בולדילר ורן לקה דאים, והיא מעמים הוצ'ה, דאול אולוס לרדן, שיהר אלדי, וישיבו לבטח כולם, דא אוטור דילר, אמין ליק בילן ג'ומללרי. שלאותה תקופה אנחנו רואים שהארץ הזאת היא כבר תהיה מיושבת, כן? מיושבת מאחרי התקופה שעברה עליה, שהיא הייתה בעצם ריקה מכל אוכלוסייה והייתה מוקטנת, כן? קטנה באוכלוסייה שלה, ואז בעצם זה יקרה כבר אחרי שהיא אוכלסה כביכול, אחרי תקופה ארוכה שלא הייתה מיושבת בכלל. טוב, אז אנחנו נחזור למקור. היינו בפסוק הזה, מקובשת מהעמים על הרי ישראל, זאת אומרת שהיא בעצם כבר עכשיו במצב הנוכחי, שכאשר גוג יבוא על הארץ הזאת, היא תהיה כבר במצב שכבר תהיה מקובצת מעמים רבים, שיהיו כבר בתוך הארץ הזאת עמים על הרי ישראל, אשר היו לחורבה תמיד. כן? למרות שהיו תקופה ממושכת חורבות, במצב של חורבות, והיא מעמים הוצאה וישבו לפתח כולם. כן? ואז בעצם אחרי שהיא הייתה הוצאה מעמים, אחרי התקופה הזאת כבר כולם חזרו לשם, והוא כבר היא מאוכלסת מעמים רבים, והיא גם יושבת לבטח, כן? יושבת לבטח. ועלית כשואה תבוא, כענן לחסות הארץ תהיה, אתה בכל אגפיך ועמים רבים אותך. ועלית כשואה תבוא, אנחנו רואים מילה שואה, כן? שואה כמו שהיה ב... כן, שואה זה למעשה ריקנות, כן? ריקנות.
אנחנו גם מכנים ככה את התקופה של גיטלר שהרג את היהודים, שזה אמרנו שזה שואה. אבל למעשה, למה זה יש פה קף דמיון? קש שואה תבוא, אבל למעשה אנחנו נראה בהמשך שהמזימות של אותו מלך גוג, כשהוא רוצה להרוג, כן, הוא רוצה להרוג, הוא מביא איתו הרבה מחנות שהם בכמות כמו ענן, כן, שהוא מכסה את הארץ. אתה בכל אגפיך, כל הצבאות שהוא יביא איתו, ועמים רבים אותך, כל העמים שהצטרפו גם, יצטרפו אליו כדי לבוא אל ארץ ישראל. אז הוא בעצם, אנחנו רואים שהמלך הזה, מלך גוג, הוא התכוון לבוא אל ארץ ישראל, להילחם עליה, כן, לכבוש אותה, אבל בסופו של דבר זה, כמו שאנחנו נראה בהמשך, זה לא יצא לפועל, אלא הוא ייפול יחד עם כל הצבאות שלו. כה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבביך, וחשבת מחשבת רעה. עכשיו אנחנו רואים שכה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבביך. זאת אומרת, מה שאני אומר אליך, אז בעצם יתקיימו הדברים האלה, כן? מחשבת רעה זה מה שהם יעבדו, יעבדו במחשבות, במחשבות שיחשבו לעשות לארץ, אז הם ילכו לאבדון בעצמם. ואמרת אלה על ארץ פרזות, כן? גוג מתכוון לבוא ולהילחם עם ארץ פרזות הזאת, כן? ארץ ישראל מדובר פה, אבוא השוקטים, כן? אני אבוא, הוא חושב, מלך הגוג, הוא חושב בעצמו שהוא יבוא על ארץ שהיא נמצאת בשקט, בביטחון, יושבי לבטח שהם נמצאים באופן בטוח, בביטחון, כולם, הם לא חושבים שיבוא עליהם, יושבים באין חומה, אין להם חומה, הם יושבים בפרזות, כן, זה גם כן השם פרזות, זה למעשה העיר שאין לה חומה, ובריח ודלתיים אין להם. זאת אומרת שהם לא, כאילו, לא התכוננו למלחמה הזאת, אבל הם יושבים לבטח, כי הם בטוחים בקדוש ברוך הוא, או במה שיש להם שם. אז זה בעצם הכוונה. כן, בואו נראה איך מתורגם הדבר הזה בשפה קראית. אנחנו מדברים על הפסוק לשלול, כן? רגע, לא, קצת לפני כן. ואמרת, כן, ואמרת. הנה זה פעם, כאן. דעת תרסן, צ'יגאים, ירי וסטוניה. סלרנין, אז פה שוקטים זה סלרנין, קליים עול אסאיש לרגה, שזה מדובר פה במקור. עכשיו קודם כל ארץ פרזות, כן? אל ארץ פרזות מתורגם פה במילה סללרנין, זאת אומרת הכפרים, עיר הכפרים שאין להם בעצם חומה, אז אמרנו פרזות זה המקום שאין לו חומה. אז ככה בעצם גם מתרגם פה, תרגם מילה סללרנין, שזה הכפרים. אבו השוקטים, כליים עול אסא איש לרגה, אני אבוא אל ארץ שהיא נמצאת בשקט. אותו רבצ'ילר אמין ליגבילן, כן, זה מובן כבר גם ככה בעברית. ג'ומלה לרים, אותו ריידרלר קלאסיז, כן, אז הם יושבים בלי חומה. דה בקלביץ' דה אשיקלר יוקטר אלרגה, ואין להם בריח ודלתיים, כמו שראינו את זה במקור. ואנחנו נעבור למקור שוב, לשלול שלל ולבוז בז, זה בעצם המחשבות, המחשבת הרעה שהוא חושב,
המלך גוג. הוא חושב שהוא יבוא לכבוש את הארץ ולשלול שלל ולבוז בז, כן? שהוא ייקח, יבוז את המדינה הזאת, להשיב ידיך על חורבות נושבות, כן? להשיב ידיך שהיד שלו, של פוטין, טוב, של פוטין, של הרוסים האלה, הגוג ומגוג, כן? להשיב ידיך על חורבות נושבות, כן? שהוא ישיב את הארץ הזאת למצב של חורבות, כן? סירוב דמל, מקנה, שזה בעצם מקנה וקניין, יבוז את ה... שזה בהמשך, ואל עם מאוסף מגויים, אנחנו רואים פה שהעם הזה, אמרנו מי זה בעצם העם הזה שיאכלס את הדבר הזה, שאמרנו שזה יהיה מאוכלס מעמים, כן, ממקומות שונים. אז פה בעצם זה מה שאנחנו רואים כאן במקור הזה, במקור שלנו, שהמאוסף מגויים, כן? שעם ישראל הוא יהיה בעצם מאוסף, מקובץ מכל מיני מדינות, זה מה שקורה לנו היום בארץ, עושה מקנה וקניין, שהוא עושה, מתעסק במסע ומתן, מקנה או קניין, בתרגום קראי פה מביאה פה סירוב דמל, כן? סירוב דמל שזה בעצם מקנה, שזה הבקר, כן? בקר כאילו רואה, מגדל בקר, וקניין שזה בעצם מתעסק במסחר, כן? במסחר, יושבי על טבור הארץ, והם יושבים על המקום המרכזי, כן, שהיא באמצע העולם, באמצע העולם, וזה טבור הארץ. שבה עודדן וסוחרי תרשיש וכל כפיריה יאמרו לך, על לשלול שלל עטבה, על אבוז בז, הגהלת קהליך לשאת כסף וזהב, לקחת מקנה וקניין לשלול שלל גדול. אז פה בעצם ישאלו אותו, כן, עמים אחרים שהם שבעה עודדן, כן, שבעה עודדן וסוחרת תרשיש וכל כפיריה, אז המדינות שנמצאות מסביב, כן, מסביב לארץ ישראל, שאמרנו שזה שבעה עודדן, שבעה, אומרים שזה אפריקה, כן, עמים מאפריקה, עודדן וסוחרי תרשיש, כן, תרשיש זה שוכני איי הים, למעשה זה היוונים, כן, מדינות קרובות בקיסור לארץ ישראל, יאמרו לך, יאמרו לגוג, כן, יאמרו לגוג, על לשלול שלל הטבה, האם אתה מתכוון לבוא כדי לשלול שלל ולבוז בז, הגהלת קהליך, כל המחנה הגדול הזה של צבא, אתה הגבצת כדי לשלול שלל ולבוז בז, לעשות כסף וזהב, לשלול את הכסף והזהב, לקחת מקנה וקניין, לקחת מקנה את הבקר ואת הריחוש שלהם, לשלול שלל גדול. זה מה שבאת, בשביל זה אתה באת לכאן כדי לשלול את ה... ריחוש שלהם. לכן הנבא ונדם ואמרת לגוג, כן, עכשיו הנבואה היא על גוג. לפני כן אנחנו ראינו מה בעצם המזימות של גוג, מה הוא מתכוון לעשות, מה המחשבות שלו שהוא בא לארץ ישראל לשלול בז וכולי. עכשיו אנחנו אומרים מה הקדוש ברוך הוא אומר, מה יקרה לו. כה אמר אדוני אלוהים, הלא ביום ההוא בשבט עמי ישראל לבטח תדע, כן? עכשיו הקדוש ברוך הוא עונה לו ואומר, תדע לך
שאתה באת, כן, ביום הזה שעמי ישראל הם יושבים שם לבטח, כן, בארצם, ובאת ממקומך מירכתי צפון, כן, אנחנו כן יכולים לאמת שהכיוון של גוג הוא ארץ צפון, כן, הוא יבוא מצפון, ואיכשהו זה מתלבש עם מה שתרגם יעקב בן ראובן, שזה בעצם רוסים, אתה ועמים רבים איתך, שהוא יביא איתו הרבה עמים אחרים, רוכבי סוסים כולם, קהל גדול וחיל רב, כן, הוא יבוא עם מחנה כבד שלו, ועלית על עמי ישראל כענן לחסות הארץ, חוזר על אותם המילים שאנחנו ראינו למעלה, שהכוונות של מלך גוג יהיו לבוא אל ארץ ישראל ולחסות אותה כמו ענן מכסה את הארץ. באחרית הימים תהיה, כן, זה יהיה, אנחנו רואים הנבואה הזאת מתייחסת לאחרית הימים, והביא אותיך על ארצי, כן, והקדוש ברוך הוא כן יביא אותו על הארץ למען דעת הגויים אותי, וכל זה יעשה בשביל נס שיעשה עם אותו המחנה, עם אותו הצבא של גוג, והיכד ישיבך לעיניהם גוג, כן, שהקדוש ברוך הוא יתקדש במלך גוג כמו שעשה במלך מצרים, בפרעו, שהטביע את כל החיל שלו בים סוף. אז ככה יעשה הנס הגדול גם באחרית הימים, שיתקדש לעיני כל הגויים במלך גוג. כה אמר אדוני אלוהים, האתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים, ביד עבדי נביאי ישראל, הנביאים בימים ההם שנים, להביא אותך עליהם. הוא שואל אותה, האם אתה לא שמעת על מה שאמרתי כבר, כן, על ידי הנביאים בימים הקודמים, על מה שאני אעשה לך, כן, תזכר לך מה שאמרתי על ידי הנביאים, מה שיקרה לך. והיה ביום ההוא ביום בוגוג על אדמת ישראל, נאום אדוני אלוהים, תעלה חמתי באפי, ואז באותו יום שיבוא מלך גוג אל ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא יכעס עליו, יהיה פה כעס של הקדוש ברוך הוא על גוג, ובקנאתי ואש עברתי דיברתי, כן, הקדוש ברוך הוא ידבר מתוך האש, מתוך הקנאה שלו, הוא מקנא בארצו, בעמו, בארצו, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, כן? כי ביום ההוא שיבוא מלך גוג אל ארץ ישראל יהיה רעש גדול, כן? רעש זה כמו רעידת אדמה של היום, כן? ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים בחיית השדה, וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה. כן, אנחנו נראה רעש גדול, רעידת אדמה גדולה מאוד, ואז שאפילו כל חיות השדה וכל דגי הים ירגישו את הרעש הזה, את רעידת האדמה הזאת, ונהרסו ההרים ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול, כן? ואז בעצם אנחנו רואים שרעידת האדמה הזאת אפילו מפילה את, הורסת את כל הרים, כן? כל ההרים שיהיו, הורסת גם את החומות, כל החומות שיהיו, כל הרים שיהיו, כן? אז בעצם רעידת האדמה מאוד מאוד חזקה. וקראתי עליו לכל הרי חרב, כן? וקראתי עליו, כן? על מלך גוג, כן? שיבוא להילחם בארץ, הוא יקרא עליו לכל הרי חרב, כן? שבעצם ההרים הם יהרגו את מלך
גוג, כמו בחרב, כן? נאום אדוני אלוהים, וכל זה בא כפקודה מהקדוש ברוך הוא, חרב איש באחיו תהיה, כן? שבעצם המחנות האלה של שיביא איתו מלך גוג, הוא יתחיל להילחם אחד בשני, כן? זאת אומרת, הם יהרגו אחד את השני. לא צריך להילחם, רק החרב הוא ייפול איש באחיו. ונשפטי איתו בדבר ובדם. ואז הקדוש ברוך הוא ישלח עליו גם המחלות הקשות שזה דבר, וגם דם שיהרגו את אחד השני, וגשם שוטף ואבני אל גביש, גם מהשמיים יפילו על המחנה הגדול הזה אש וגופרית, יפלו עליו אש וגופרית, אמתיר עליו ועל אגפיו, כן? הקדוש ברוך הוא יפיל על כל המחנה הזה הגדול אש מהשמיים ואבני אל גביש, כמו שהיה בסדום בעמורה, שהרג את כולם, ועל עמים רבים אשר איתו, לא רק על גוג, אלא כל העמים שיבואו יחד איתו להילחם בתוך הצבא שלו, יהרוג את כולם, והתגדלתי והתקדשתי, ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני. ואז הקדוש ברוך הוא, באמצעות הנס הגדול הזה שיעשה לגוג, והצבא שיבוא איתו, אז באמצעות הנס הגדול הזה, הקדוש ברוך הוא יתקדש ויתגדל, ויהיה ידוע לעיני כל גויים, לעיני כל העולם, הקדוש ברוך הוא יעשה את הנס הגדול הזה, ואז כל הגויים שאפילו לא היו מאמינים בקדוש ברוך הוא, ולא היו בדת ישראל, כולם יאמינו אחרי הנס הגדול הזה, בתורה ובקדוש ברוך הוא. טוב, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו היום סיימנו את הפרק הזה למתחת. בעזרת השם נמשיך בפעם הבאה. ושוב, תודה רבה למי שהיה ויהיה איתנו. תודה רבה.